שלום לכולם, שמי פרנצ'סקה, אני מורה של טאי צ'י שואן וצ'יקונג והאלכמיה הפנימי של הטאויזם. למדתי עם מנטק צ'יה וגם עם עוד מורים, והווידאו הזה הוא וידאו על על חמישה אנרגיות של רפואה סיני, שגם אנרגיות במסורת טאויסטי. אוקיי? אז לפני שאני מדברת על האנרגיות האלה, אני גם אני רוצה להסביר משהו. אוקיי? גם במסורת טאויסטי וגם במסורת היהודי ונוזרי, נוזרים, יש רעיון, אנרגיה אחד, אוקיי? העולם אחד, אלוהים, האל אחד. אבל למה אנחנו מדברים על יין יאנג או חמישה אנרגיות? כי כולם, לכולם יש קוסמולוגיה. יש דרך לראות את העולם. וכשאנחנו רואים את העולם, זה גם כשאנחנו מציירים אותו, נותנים, באמת נותנים צורה לעולם, אוקיי? זה קשה לנו, למשל, קשה לנו לחשוב על משהו שאנחנו לא יודעים או לא רואים. אוקיי? לא כי זה משהו שלא לא פה, אבל זה קשה לנו. אוקיי? וגם אפשר להסביר משהו, תופעה, לא? למשל תופעה, בכמה דרכים. אוקיי? בדרך של פיזיקה אולי, או בדרך שאנחנו ראינו מה קרה שם, או הדרכים, אוקיי? עוד למשל, עוד פעם, אם אני רואה תמונה ואתם רואים תמונה וכולם עכשיו אומרים, מסבירים מה שאנחנו ראינו, אנחנו לא משתמשים באותו מילים. אוקיי? גם אם אנחנו אנחנו רואים אותו תמונה. אז ברעיון של גם זה עם האנרגיות, אבל תמונה שמה, זה התמונה שאנחנו מדברים על, זה לא שאין תמונה או שמה שאנחנו אומרים לא אמת, אוקיי? זה רק דרכים. יש כמה דרכים להסביר מה שאנחנו רואים, מרגישים. במסורת טאויסטי, סיני, הם הם רואים את העולם בחמישה אנרגיות, אוקיי? וגם במסורת טאויסטי וגם במסורת עברי יש משפט, האדם עולם קטן, האנרגיה שבשלנו, שלנו בגוף שלנו, באמת בכל איברים שלנו, בכל גוף שלנו, הם אנרגיות בעולם. אז יש אנרגיה של אש, אנרגיה של לפתוע להכל, ל
להגיע להכל כמו אש, אוקיי? אנרגיה של להתחבר עם הכל, ואנרגיה של אהבה. בגוף שלנו הוא אנרגיה של הלב, של הדם שלנו, של המעיל הקטן, אוקיי? ועוד, אוקיי, יש הרבה מדרגות לראות את האנרגיות האלה. אני לא רוצה לתת פה כמו בספר, לא? אנרגיה, זה וזה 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 וזה, מדרגות. אני רוצה שאנחנו מרגישים אותם, כי גם כל האנרגיות האלה הם שונים, אוקיי? מאיש לאיש, אוקיי? גם הם תלויים איך אנחנו מרגישים ומה שאנחנו עושים פה בעולם. יש אנרגיה אחרי האש, לא? האש, מה יש? מן האש יש אפר, אוקיי? אנרגיה של האדמה. כשאנחנו עושים משהו, כשאנחנו אוהבים משהו, אנחנו רוצים גם לעשות את זה. לשים את הרגליים שלנו באדמה ולעשות. זה אנרגיה של האדמה. אנרגיה של האדמה גם אנרגיה של של להכיל, אוקיי? להכיל מה? להכיל לא רק אנשים, להכיל את הכל, גם הפרויקטים שלנו, גם הרעיונות שלנו, גם מה שאנחנו אוהבים, המשפחה שלנו, הכל, אוקיי? האדמה היא הכילה כולם, אוקיי? האדמה גם היא בית של כולם, ואנחנו אומרים שבאדמה, באנרגיה של האדמה, כולם עוזרים, כי האדמה עוזרת לנו, אוקיי? זה אנרגיה בגוף שלנו, של הכחול, הכבש, והלובלב. הם איברים שמתחברים עם האנרגיה האל הזה, ואני מצטיירת על העברית שלי. אני יודעת שיש הרבה טעות בעברית שלי, אבל אם אתם לא מבינים משהו, בבקשה להיקשר לנו באינטרנט, אוקיי? אפשר לשאול והכל, אוקיי? פה, האנרגיה של האדמה, האנרגיה ואיפה, גם המקום, איפה שהכל יגדול. אז עכשיו, אחרי זה, מן האדמה, אנחנו קחים ברזל. האנרגיה של הברזל או האנרגיה של האוויר. אותו דבר במסורת טאויסטי. האנרגיה הזה, אנרגיה נותנת לנו בהירות על מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אוקיי? אנחנו לא יכולים לעשות את כל ביחד, כל ביחד צריכים לבדוק, צריכים להבדיל, צריכים לבחור מה לעשות, אוקיי? ולעשות עד הסוף. זה כמו נותנת צורה
לברזל מן האדמה, אוקיי? זה האנרגיה של הריאות שלנו. אנרגיה של הריאות, לא, מה אנחנו אומרים, כולם, לא, אני צריכה בהירות, אני הולך לקח קצת אוויר, אוקיי? לנשום קצת. זה אנרגיה שבגוף שלנו מקשרת עם ריאות ומעיל הגס והאור שלנו ועוד. יש גם אחרי זה, אחרי שאנחנו עושים, נותנים צורה למשהו, אוקיי, הכל משנה. הכל משנה, גם צורות, והכל חוזר לאחד. האנרגיה זה אנרגיה של המים. אנרגיה של המים, גם אם אנחנו שמים ברזל על האש, הוא לא מים, אבל כמו, סליחה, אני לא יודעת מילה בעברית, אבל כמו מים, אוקיי? קח את עוד צורות, אפשר לקח עוד צורות, אוקיי? אז פה, יש, אנחנו חוזרים לאנרגיה של הכל, של הכל שאין צורה, אבל יש חיים. אנרגיה של המים בעולם הזה, הכל החיים שלנו תלוי מן המים, אוקיי? בלי קצת וירוס או משהו כזה, אוקיי? אנחנו צריכים מים, אנרגיה של המים, אנרגיה יין, באמת, אנרגיה שנותנת חיים לכולם, שקח את הצורה של הכלי, שבה אנרגיה של האמונה, כי אין, באמת אין צורה. זה קצת כמו אנרגיה של אינסוף, אוקיי? אנרגיה של אינסוף שאין, שיש כל, סליחה, כל האפשרות שם. ואנחנו צריכים להאמין שיש אפשרות, שאין גבולות. אני כל הזמן שאני חושבת על זה, אני חושבת על התהילים, לא? תהילים שאנחנו אומרים בראש חודש, לא? קראתי להשם מצורות, ענה לי השם מרחובות, אוקיי? מרחובות. אוקיי, אז פה, זה אנרגיה יפה, יפה מאוד, אנרגיה של המים. בגוף שלנו הוא אנרגיה של הכליות שלנו, כי באמת בגוף שלנו הם, למשל, הם אוקיי, הם סליחה, אוקיי, המים שלנו תלוי, המים שלנו בגוף שלנו הם תלויים מן הכליות שלנו, אוקיי? והאצבעות שלנו ביחד ועוד, גם עוד, אוקיי?
נא עכשיו. אחרי האנרגיה זה, חיים בה. ומה זה בא פה? יגדל עם, עם, עם ה... יגדל עם, עם המים, העץ, אנרגיה של העץ, אנרגיה של ה... של ה... של הכבד שלנו, בגוף שלנו, כבד וכיס מרה, אנרגיה של הכבד שלנו, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הכבד שלנו, אם אנחנו, אם יש תנועה, אם יש, אם אנחנו גוזרים קצת עם הכבד שלנו, הוא יגדול עוד. זה רק הכבד שלנו עושה כזה בגוף שלנו. ואנרגיה של לגדול, אוקיי? כמו בילדים, להיות של חסד גם, אוקיי? של אנרגיה, אנרגיה שעולה חדשה כל הזמן. אנרגיה לא קשה, רק, אוקיי? שרוצה להיות בשמש. אבל זה לא שמש רק של, של האוויר, זה שמש של האנרגיה, שמש מן השמיים באמת, האור מן השמיים. האנרגיה של הכבד מחפשת את האנרגיה של השמיים. אוקיי, זה בדרך, החמישה אנרגיות במסורת טאויסטי. כשאנחנו משתמשים ב-I-Ching, ב-I-Ching יש 8 טריגרם. אז מה? יש אנרגיה וטריגרם או לא? מה? המסורת של ה-I-Ching והמסורת של החמישה אנרגיות הם כולה באו מסיינה, אבל לא אותו זמן. אחרי הם היו ביחד, אוקיי? אז באנרגיה של כל הטריגרם יש בדרך אנרגיה של של החמישה אנרגיות, אבל יותר יש עוד קצת הבדלה, עוד קצת אינפורמציה בכל טריגרמס, ואנחנו יכולים לראות איך אנחנו עושים את התרגילים של הצ'יקונג עם האנרגיות, עם המרידיאנים, לקח את החוכמה ולעשות את זה, ולתת בניין לחוכמה של ה-I-Ching. אוקיי, תודה רבה. בבקשה סבלנות לעברית שלי, אוקיי? ותודה רבה לעוד וידאוס. אוקיי, בואו נראה. הטאבלט שלי לא רוצה לסיים. בוא נראה מה לעשות. טה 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 טה.